חצרוני וארז תדמור, תודה רבה לכם, להתראות. תודה. העניין הבא, גם קצת קשור, ירושלים אמרנו בוערת, המשטרה עדיין מנסה או מתקשה לבלום את הפורעים למרות התגבור, אבל שימו לב, המפכ"ל יוחנן דנינו לא מוותר על עוד נסיעה מיותרת לארצות הברית הפעם כדי לקבל פרס על מנהיגות. עורך הדין פיני פישטר, שלום. שלום, ערב טוב. נו, אתה יכול להבין את דנינו שבסוף נסע? אני לא יכול להבין את דנינו מהיום הראשון שלו בתפקיד. אתה שואל אותי אם אני מבין אותו מהיום? אוקיי. אני לא מבין מה הוא עושה בכלל. אני לא מבין לאן הוא נסע, אני לא מבין מה זה הפרס הזה. מה קרה לך? הוא אמור לקבל אותו קרה. שיקבל אותו קרה מהאמריקאים. תראה מה קורה בירושלים, ירושלים בוערת. תגיד לי, אתה שמעת על שיקול דעת? מה קורה פה בכלל? 13 פעמים במהלך כהונה נוסע המפכ"ל דנינו לחוץ לארץ, מבלה שם למעלה מ-100 יום. מפכ"לים קודמים היו 4-5 פעמים בכל הקדנציה. אני פשוט לא מבין מה קורה לשיקול הדעת של מפכ"ל משטרת ישראל יוחנן דנינו, ואני לא מבין איפה מבקר המדינה, מדוע המפכ"ל דנינו צריך לקחת איתו סממר, סגן מפקד מרחב, ועוד 3 סגני ניצבים, מפקדי תחנות. מי משלם את זה? מי מממן את זה? מה זה החגיגה הזו? למה אף אחד לא שואל שאלות? אני חייב לשתף אותך במשהו, אפשר? קדימה, לך על זה. אני ראיתי את התוכנית פגוש את העיתונות אתמול. תקשיב, יושבים 3 ניצבים לשעבר, יאיר יצחקי, אילן פרנקו ומיקי לוי. הם אומרים, לא פישלר אומר, הם אומרים, ירושלים בוערת, יש שם בעיה. הם אומרים. ומצד שני, 3 יושבים ומגוננים על המפכ"ל דנינו שנסיעתו לקבל את הפרס מוצדקת. אומר ניצב יצחקי שהוא אזרח, שדובר המשטרה התקשר אליו והתייעץ איתו איך זה יעבור בציבור. תגיד לי, זה נראה לך נורמלי שדובר משטרה מתקשר לניצב שפרש ומתחיל להתייעץ איתו? למה הייתי הוא לא התייעץ? הייתי אומר לו שהמפכ"ל דנינו, אחת מהשתיים, או שלא ייסע בכלל או שישאר שם. וואה, אתה טעון, עד כדי כך? אין, לא, אני לא מבין את זה. אגב, זה אותו ארגון שהוא נסע בפעם הקודמת, כששלושת הנערים, זכרם לברכה, נחטפו ונרצחו, ולקח לו יותר מ... לקח לו כמה? 72 שעות, נכון? כן, משהו כזה. נכון? לחזור. עכשיו תראה מה קורה. כל העיר בוערת. יש מפקד מחוז חדש, אין לו 48 שעות בתפקיד. צ'יקו אדרי רק מחמם את הכיסא. תגיד לי, אני צריך להופיע אצלך בתוכנית טלוויזיה ולהסביר לך שמשהו לא הגיוני קורה במשטרת ישראל? אבל אתה יודע, אולי דנינו בסוג של אסק, הוא כבר מרגיש שהוא בחוץ, אווירת סוף קורס. דנינו שישאר בארצות הברית והמשטרה תתפקד בלעדיו. דנינו נכשל מהיום הראשון, ואני אמרתי את זה אצלך בתוכנית פעם אחר פעם אחר פעם. אבל אולי יש לך איזה משהו אישי נגד דנינו, ממש לא. אתה יודע מה, בוא אני אספר לך משהו. אני ישבתי בלשכתו ושוחחתי איתו 3.5 שעות בתל אביב. בלשכתו, לא בירושלים, בתל אביב. כל חודש אני מוציא חוברת, כל חודש. 1,100 עמודים החודש תצא, משטרת לואי דה פינס. תראה, אני לא ידעתי שאתה שולח היום צלם לראיין אותי, ואני מראה לך כאן ספונטנית. לא ידעתי שאתם באים לראיין אותי. אתה יכול לשאול את הצלם שלך, תסתכל. אתה רואה את זה? נו, מה זה? זה חלק מחוברת שמקבל מבקר המדינה עכשיו בסוף החודש. זה רק על השבועיים האחרונים על משטרת ישראל. וואה. זה. כל כך הרבה חומר. זה רק שבועיים. החוברת היא כזו. אתה מבין מה קורה במשטרת ישראל ולאף אחד לא אכפת? אני אומר לך, יש פה משטרה בכינוס נכסים, והמפכ"ל נוסע לקבל... תגיד, אי אפשר לשלוח את הפרס הזה במייל, בפקס? אגב, ביררת מה זה בדיוק הפרס הזה, או שזה... מטוס נוסע... לא כל כך מעניין אותך. להגיד לך את האמת? רק על זה הייתי מקים ועדת חקירה, איזה פרס זה? על מנהיגות? באמריקה? עם שיתוף פעולה עם הפלסטינאים? הלו, לא ראיתי מנהיגות בישראל, אתה מדבר איתי על שיתוף פעולה ב... הלו, הלו, אתה זוכר את מה שהיה עם רצח הנערים? איך אפשר לשכוח? לאן הוא נוסע? איזה מנהיגות? איזה פרסים? חבר'ה, אני מודיע לך, שרון, אנחנו השתגענו. אין לי מילה אחרת. אוקיי. אין לי מילה אחרת. בוא נסתפק הפעם עם השורה הזאת, שנזכור את זה. עורך דין פישלר, תודה. תודה לך. במשטרת ישראל נמסר בתגובה, מפכ"ל המשטרה הוזמן מתוקף תפקידו להשתתף בכנס שהתקיים בהשתתפות ראשי המשטרות בארצות הברית. במהלך הכנס יוענק למפכ"ל אות הוקרה למנהיגות בשל העובדה שקידם מהלך אסטרטגי ברמה הלאומית ואף הבינלאומית. בימים האלה קיימת חשיבות רבה לכנס ועל השפעתו על המשרתים במשטרת ישראל בפרט ומדיניות ישראל בכלל.
זו תגובת המשטרה. העניין הבא, אין זו פריצה דרך עולמית שתציל חיי אדם בכל העולם, הצלחה מפתיעה.